ולוג מצא יום 9. שמחה רבה, שמחה רבה, ביבי הגיע פסח בת. וזאת התזכורת בשבילך או בשבילך שלאף אחד אין אור פנים מושלם, גם אחרי שהיה לך אקנה מטורף בתור תלמידה וחיילת, אהם אני. לפעמים האור פנים שלך לא אוהב אותך, ויש לך ברייקאוטס, ובכללי הנקבוביות שלי ענקיות. לא משנה, קיצר, סתם רוצה לתת לכם להרגיש טוב עם עצמכם. באמת שמרוב שהעליתי לכם כל כך הרבה תמונות וסרטונים שלי בלי איפור, רוב הזמן אני בלי איפור, אני כבר התרגלתי לזה שאתם רואים אותי בכל מצב, וכאילו, לא אכפת לי שתראו אותי במצב הכי רע שלי, כאילו שאני כולי מזיעה עם שימונים על הפנים, למרות שעכשיו המצב עוד סבבה, כן? כאילו פעם היה לי אימא לבאבלה. עד איזה גיל 21 לקח לי כל כך הרבה זמן עד שהצלחתי להיפטר מזה, ואתם יודעים, עד היום לפעמים יש פה ושם, אבל פעם זה היה הכל עגבניה. ורק שתדעו שאתם לא לבד, אתם יפים בלי איפור ועם איפור ועם בוץ על הפנים, כאילו אל תשימו בוץ על הפנים, אלא אם כן אתם בים המלח. טוב, אז אני עכשיו סיימתי לערוך לכם את הוולוג מצא של אתמול, שאתם כבר ראיתם אותו, כי הוא כבר עלה, אבל אצלי הוא עכשיו עולה. וואי, שתבינו איזה חופרת אני. ככה נראה ולוג אחרי שערכתי אותו. כל הקטעים הקטנים האלה, הפסים, שתבינו, זה קאטים. עכשיו השעה 11:45. תמיד שאני בלי איפור, אני נראית כאילו אני מה זה עייפה, ואני מבטיחה לכם שלא, דווקא יש לי מלא אנרגיות. אני לא אתאפר too much, literally רק הג'ל גבות האהוב עליי. תכלס, אני משתמשת באותם מוצרים בדרך כלל, כל יום כמעט. ברוב קולקציית האיפור שלי אני כמעט ולא נוגעת, שכנראה זה אומר משהו. מיכל, יש לי מוצרים שהם ליום יום שלי והם הכי אהובים עליי, בקטע שאני אקח אותם לכל מקום ולא אכפת לי מהאחרים. מסקרה, וואלה אין לי כוח לשים מייקאפ וכל זה. זה הלוק איפור הכי קליל וטבעי שלי, 3 מוצרים וזהו. תכלסים היו אומרים לי, את צריכה לחיות רק על 3 מוצרי איפור כל החיים שלך, הייתי בוחרת בג'ל גבות כדי שאני לא אגע בגבות, כי אתם יודעים שאם אני לא שמה, אני נוגעת בגבות שלי כמו לא יודעת מה. כאילו יש לי שריטה כזאת, אמרתי לכם. הייתי לוקחת גם מסקרה, ובאודם, או גלוס, או איזשהו משהו שייתן לי לחוץ לשפתיים. נגיד המסקרה זה בשביל להדגיש את הריסים, ואודם זה גם בשביל להדגיש את השפתיים שאין לי. כאילו אני בסדר עם זה, הכל טוב. למי שאוהב איפור, אלו 3 מוצרי איפור, הייתם משתמשים בהם כל החיים שלכם. אז יש לי עכשיו שיעורי בית, סתם לא. מעריב לנוער מערכים אותי בסטורי שלהם עכשיו, אשכרה המגזין שגדלתי עליו. אני לא יודעת אם אתם זוכרים, אבל לפני כמה שנים היה לי שער. אני עדיין בהלם שאני אומרת את זה בקול. במעריב לילדים. זה בטח ישמע ממש חיה בסרט מצידי להגיד, אומייגאד, איך בא לי שער גם במגזין. אז הנה, מעריב לנוער, אבל כן, בא לי, ברור שבא לי. זה חלום ילדות. איזה בן אדם שהוא יוצר תוכן, או שהוא איזה סלב, לא רוצה שער. אני לא מכירה מישהו כזה, סתם. יכול להיות שיש, אני לא יודעת. לא שאני מרגישה שעשיתי עכשיו איזה משהו מטורף, כן? אני לא הבאתי את השלום, אבל כן, בא לי. האם אני אקבל? לא נראה לי. אגב, העיתון עם הכתבת שער שלי, עד היום שמרתי אותו, זה בבית של ההורים שלי. כשרצו לעשות איתי אז שער במעריב לילדים, אמרתי, וואו, זה סוג של הוכחה כזה, של הצלחת, של כאילו, עשית כאן משהו, סוג של התקדמות שאת בדרך הנכונה, שאת הצלחת לעשות הכל לבד, כאילו, ליטרלי אף אחד לא עזר לי. אני לא חושבת שאני מספיק רלוונטית היום, כדי שיקחו אותי לעוד שער, בגלל זה גם, כמו שאתם רואים, הוא לא מראיינים אותי כל כך לכל מיני מקומות. אני אף פעם אין סביבי רכילות. אני לא מעניינת לדעתי, כאילו, מבחינת חיים אישיים. זאת אומרת, הוולוגים סבבה, מעניינים. אין לי איזה ג'וס, אין לי... אני לא בן אדם כזה, אני לא בן אדם של דרמה וריבים, אני לא בן אדם של בוא נוציא את כל הכביסה המלוכלכת בזוגיות. כאילו זה לא הקטע שלי, אין לי כוח לזה. אני גם לא בקטע של ליקוקים, אני לא אוהבת ללקק. בגלל זה גם כשרוצים לראיין אותי אני תמיד בהלם. כאילו לרוב זה אנשים שאני מכירה והם מפרגנים לי, אבל כשזה לא אז אני כזה... למה? אמרתי לכם, רלוונטיות זה לא מעניין אותי. אני יודעת שפעם היה סביבי יותר רלוונטיות, הייפ, איך שלא תקראו לזה. היום מן הסתם פחות, גם בגלל שהיוטיוב ירד, וגם בגלל שכנראה אני ירדתי, אני יותר מדי זמן בתעשייה. התחלתי להיות משעממת, חוזרת על עצמי. לא יודעת, אני פשוט אני. זה נשמע כזה כאילו קיצ'י כזה. אז כן, כשהם אמרו לי שהם רוצים לעשות איתי שאלות תשובות, אני כזה...
שלום, ברור שכן. אז העוקבים שלהם שאלו אותי מלא שאלות ממש מעניינות, אז אני עכשיו אענה על הכל. אז מהצד של אמא שלי, אני חצי פרסייה. אני מה זה לא רוצה לחרטט לכם ולהגיד לכם שיש לי תכנונים בקרוב ולהגיד אומייגאד, יש לי הפתעות בקרוב. עכשיו אנחנו נעשה משהו ש... האמת שאנחנו עושים את זה הרבה, במיוחד כי אני עכשיו, כמו שאתם יודעים, בתהליך שאני רוצה להיות יותר מינימליסטית. אז לא רק שנסדר את כל קולקציית האיפור, שהאמת שהיא די מסודרת רק בשולחן עבודה שלי, איפור מפוזר. מעבר לזה, יש כאן מלא מוצרים שאני אוהבת או מוצרים שאני מתה להשתמש בהם ולא משתמשת בהם. אני שומרת אותם כי אני אומרת אולי אני אשתמש, אבל לא, זה פשוט לא קורה, אז למה סתם לשמור? מישהו אחר יוכל ליהנות מהאיפור הזה הרבה יותר ממני. יש לי חברים שהם מאפרים שהם יהיו מבסוטים לקבל את האיפור החדש, כי יש כאן ממש כאילו מהניילון. יש כאן גם כאלה שנפתחו ותכלס, כמו שאתם יודעים, לאיפור יש תוקף, אז יש כאלה שפג תוקפה מזמן, זה כדאי שאני אגיד להם להתראות ושאף בן אדם לא ישים אותם על הפנים, כי לא כדאי. ואם יישאר לי משהו שחברים שלי לא ירצו, פשוט לתרום. חברים, אתם כבר מכירים את הפזמון שלי, לתרום ולמחזר. סיימתי. כמו שאתם רואים, לא ריחמתי על הידיים שלי ועשיתי מלא סוואצ'ים כדי להיות בטוחה שאני רוצה או לא רוצה את המוצרים. אני אסיר את זה וקבלו קסם. הופה, איזה יופי. טוב, נראה לי שזה כל האיפור שאני הולכת לשמור. אני אסדר עכשיו הכל. עכשיו אני אעבור למברשות, שגם בהן אני צריכה לעשות מלא סדר. האמת שממש לאחרונה אשלי שלחה לי את המברשות החדשות שהיא הוציאה. כמו שאתם יודעים, יש לי כבר את המברשות שלה, אבל המברשות האלה שונות. אז היא שלחה לי 12 מברשות, שזה מלא. אני לא יודעת אם אני אצטרך את כולם. ויש לי גם את המברשות שכאן, שעד עכשיו זה היה לי פשוט באלקס, ולא השתמשתי בזה. זה ממייקאפ רבולושן, כמו שאתם רואים, זה ליטרלי נקי, בגלל שרוב המברשות כאן ממש ישנות, וממש מלוכלכות, וחלק כבר מרוב שהשתמשתי בהן, אז הן כבר נהרסו טיפה. החלטתי להיפטר מכל המברשות שהיו לי. ליטרלי מהכל. יש כאן מברשות מכל מיני חברות, ברובה בן הגדול השתמשתי והן היו ממש אהובות עליי. אני לא מאמינה שאני נפטרת מהכל. פתאום כזה בא לי, אמרתי יאללה מיכל לכי עד הסוף, בוא נהיה קיצוניים. הסתכלתי ואמרתי אני לא באמת צריכה מברשת כזאת וכזאת וכזאת, וכאילו זה הרגיש לי נורא חוזר על עצמו, כאילו יש לי את אותה מברשת כמה פעמים, וזה גורם לי ככה לא לחפוף את המברשות הרבה, שזה לא טוב. אתם יודעים, עם כל החיידקים שיש על המברשות, לא כדאי לשים מברשת מלוכלכת על הפנים. זה מה שגורם לה חברים לצמוח להם. אבל אני חייבת מברשות, אז אני פשוט אשתמש במברשות החדשות שהראיתי לכן אותן ממש עכשיו. נראה לי זה מספיק. אני שמתי לב שיש לי מכל דבר לפחות איזה משהו אחד, למייקאפ, לצללית, ברונזר. סך הכל 18 מברשות שמרתי לעצמי. מכמה מברשות נפטרתי? 50 מברשות! זה יותר מחצי! אימאלה, אני התחרפנתי. אחת הסיבות שאני בשבונג להיפטר מכמה שיותר מברשות ואיפור, זה גם בגלל המינימליזם, אבל גם כי פשוט באמת שבתקופה האחרונה, כמעט שנתיים מאז שעברתי לגור בדירה הזאת, אני מתאפרת עם הזמן כמה שפחות. בהתחלה כן היה לי כזה תחושה כשנפטרתי מכל דבר של אוי אבל אני אוהבת את זה, אבל אני בטח אשתמש בזה. ועכשיו אחרי שנפטרתי מזה, אני מרגישה תחושת הקלה כזאת, כאילו אני מרגישה טוב עם עצמי. באמת אומרת לכם, אני לא מתחרטת על זה בכלל, אני אפילו מתרגשת להיפטר מזה סוף סוף. כמו שאמרתי לכם, כיוצרת תוכן, שולחים לי כל מיני מוצרים לנסות, ואני בן אדם אחד, אני לא יכולה לנסות כל כך הרבה, ואני גם כן מנסה, עובדה. רוב המברשות ורוב האיפור שלחו לי לסקירה והשתמשתי בו שנים. לפני שהייתי יוצרת תוכן, הייתי קונה לעצמי רק את הדברים שאני צריכה, ולא קניתי לעצמי
כפילויות, זאת אומרת מוצרים חוזרים, שיהיה לי כמה פעמים כזה וכמה פעמים כזה. היה לי סבון פנים אחד, קרם פנים אחד. בא לי ללכת לאחור ולחזור להיות מה שהייתי מהבחינה הזאת, כי אני באמת לא צריכה את כל המון הזה. כאילו אני באמת מסתפקת במה שיש לי, ובשבילי זה פריבילגיה. מקסימום, אם יהיה חסר לי משהו, אז אני אלך ויקנה. למרות שגם כשחסר לי משהו ולא בא לי לקנות אותו, אז אני מצליחה להסתדר בלעדיו. כל המוצרי איפור שכאן זה מלא. זה אשכרה מלא, הרבה מהם חדשים. אני חושבת שזה הכי הרבה שנפטרתי ממנו אי פעם בוולוג שאני מסדרת איפור. וואי, אולי אני אספור מכמה מוצרי איפור נפטרתי. 70 מוצרי איפור! What the beep! אז זה כל האיפור שאני הולכת להגיד לו ביי ביי. חייבת להודות שיש כאן מוצרים שממש אהבתי והיה לי קשה להיפטר מהם, וחלק שדווקא כאילו אמרתי וואלה, אני לא באמת צריכה את זה, או אני לא משתמשת בזה, או יש לי כאילו כפול מזה, אז למה אני צריכה עוד? עשיתי עכשיו חישוב, אם אני מוסיפה את המברשות, אז 50 מברשות פלוס 70 מוצרי איפור, זה יוצא שנפטרתי מ-120 מוצרי איפור. אני בהלם ואני גאה בעצמי. תסתכל על הרצפה. יפה. מה אני עושה עם זה? מיפה את זה? נכון! איפה התגובה? אהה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 ה
נו, זה נראה יפה. אתה רוצה? אז נראה יפה פשוט. זה נראה טוב. טוב. זה היה מגניב, כמו הארי פוטר כזה. תן ניחוש כמה כל זה. 70. תעלה. 120. איך אתה יודע? סתם אמרתי מספר אחר. שקרן, שמעת אותי. לא, 70 שמעתי, 120 לא שמעתי. די. זה פשוט מספר כזה מתבקש. לדעתי, זה חצי מהקולקציה טיפור שלי. חזק. זהו, אני שולט בלי איפור, משקיעה. זהו, אני לא מתאפרת יותר. שלחנו 120 פריטים אחרים. לא, עכשיו אני אראה לכם למה כן נשאר איפור, אל תדאגו, יש לי עוד דרך ארוכה. אז כאן האיפור שאני שומרת לעצמי. האמת, כבר אפשר לשים לב שזה הרבה פחות ממה שהיה. יש כאן ליקוויד ליפסטיקס, היילייטר נוזלי, מחדד, שפתון, מעגל ריסים, מברשות לגבות, פודרה וסבון גבות. בשלושת המגירות האלה יש פשוט פודרה, תכלס. הכל כאן זה פודרות שאני משתמשת בהן ביום יום. כל אלו זה גלוסים, וכאן יש כל מיני פלטות של צלליות. יש היילייטר נוזלי, טינטים וגלוסים. כאן יש את הקונסילרים הכי אהובים עליי, ג'לים לגבות שאני הכי אוהבת. כאן יש את כל המסקרות, חלק חלשות, חלק לא. וכאן יש את כל האפרונות שפתיים ועיניים. יש את כל האודמים והשפתונים, ומאחורה יש את כל המייקאפים, סטיק של היילייטר וסומק. עברנו לכאן, מברשת לגוף, פדיות רב פעמיות להסרת איפור, צימורונים להסרת איפור, מייבש מברשות, המברשות איפור שהראיתי לכן שעכשיו אני רואה במצב מעולה כי עוד לא השתמשתי בהן, אבל חכו. יש פריימרים לפנים, ספוגיות איפור, ליפ בלם, עוד אחד, סבון למברשות, אויל קונטרול, מה שמנקים את המברשות, עוד שפתון, סטוק של פודרה למקרה ויגמר. במגירה הראשונה יש את כל הפלטות איפור שהן הכי אהובות עליי, ובמגירה השנייה יש את ההיילייטרים לגוף, קייס למברשות, מסיר איפור, ובמגירה השלישית אין כלום, אני אצטרך למלא את זה. זה רק אומר שצמצמתי מלא. מג'יק ליפסטיק, שפתון קסם. לא ניסיתי את זה ואני ממש רוצה לנסות את זה. זה מביוטי קר, אני יודעת שיש את זה לעוד חברות. תראו, זה שקוף, ויש בפנים אשכרה פרח. אגב, הורדתי את האודם שהיה לי. וכאילו ממש כמו קסם, זה צובע את השפתיים שלי, הצבע שלהן, נראה לי ורוד, לא יודעת. לפי הגוון של השפתיים שלי, אומייגאד. אני רואה את זה, יו, זה עובד.
לחוטי. מה שכן זה מסריח. אוי, זה עשה לי שפתיים ממש ורודות. יש לזה טעם דוחה. נראה לי אני רוצה את זה לעצמי. אני ממש אוהבת את הלחות והצבע שזה הביא. אל תדאגו, עדיין אני אביא 120 מוצרים, כי אני לא רוצה שזה ירד מזה. אז בעיקרון יש לי כאן ארגונית. פעם היא הייתה מלאה, אבל מרוב שנפטרתי ממלא דברים, אז עכשיו אין לי מה לשים בה. אז זה יהיה במקום זה בקופסת נותנת לאנשים, שנראה לי תכלס זה הרבה יותר שווה מזה. את זה אני אוסיף לקולקציה טיפור שלי, וזהו! השעה כבר 9:48, עכשיו זמן לטיפוח פנים של ערב. הטיפ של הפעם הוא של אדווה הראל. היא ממליצה לראות סרטונים של אנשים אחרים מנקים לפני שצריך לנקות בשביל ככה לקבל מוטיבציה. תמיד שאני רואה סרטונים של אנשים מנקים או מסדרים, זה עושה לי ממש חשק לקום ולעשות את זה גם. אם לא אכפת לכם לתמוך בי או שסתם אתם פשוט רוצים לקבל התראה כל פעם כשעולה ולוג חדש, אז תרשמו לערוץ, תפעילו פעמון, תפרגנו בלייק, ואם הגעתם עד לכאן תגיבו קרם עיניים. מקווה שיהיה לכם יום נפלא ואל תשכחו לחייך. ביי יוש.